והארץ תשקוט, אין שמיים מודמת, תעמעם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לב אך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, היא תקום למול סער, ועמדה תרם יום אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואת עד תצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים, את עקבות יום הפרך וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נאורים עבריים. דום השניים יגשו, ועמדו לבלינוע, ואינות אם חיים הם, או אם ירועים. אז תשאל האומה, שטופת דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? השניים שוקטים, יענו לה. אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. איזה יופי שרד ברוח סתר, שדה זהב דוח באופל והדליק נרות חצב. הראית איזה אודם שזעק למרחקים, שדה דמים היה שם קודם ועכשיו הוא שדה פרגים. אל תקטוף נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף נשארים במנגינה. אל תקטוף נערי, יש פרחים שבני שעד אין סוף עם המנגינה. הראית מה השחיר שם, שדה קוצים ונערים, שהיה עזוב בקיץ ועכשיו הוא שדה חריש. הראית הלובן שדה בוחים ונערים, אבנים בחו בקיץ, אבנים בחו פרחים. אל תקטוף נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף נשארים במנגינה. אל תקטוף נערי, יש פרחים שבני חלוף, יש פרחים שעד אין סוף עם המנגינה. רציתי לכתוב פרח קטן, אמא אמרה שאסור, זה מוגן, ובכל העולם יש חוקים שאסור לכתוב פרחים מוגנים. ואולי אני סתם ילדה קטנה שלא יודעת ולא מבינה, אבל לי זה נראה קצת מוזר שפרח אסור וחיילים מותר. Thank you.
מחכים לי בדרך. לא צריך למהר, הכל יסתדר, זה יבוא עם הזמן. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף בפרטים הקטנים. לפעמים לא צריך לדבר, גם בשקט מצאנו מילים. שרק תחייך כל החיים, זה כל מה שאני מבקשת. בית קטן, גינה לילדים, תאמין לי, אני מאושרת. תדע שאני חברו עם הדרך, הפחדים יפחדו שלא תיפטרו, זה יבוא עם הזמן. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף בפרטים הקטנים. לפעמים לא צריך לדבר, גם בשקט מצאנו מילים. שרק תחייך שלום לכם, חברות וחברים שלי יקרים, תושבי בית יצחק שער חפר. סופו של יום זיכרון נוסף, תחילתו של יום עצמאות נוסף בשרשרת. מעבר חד מהיום מלא הכאב והעצב אל יום שכולו שמחה, השמחה הגדולה ביותר. שנים רבות מתנהל הפולמוס, אם כך צריך לנהל את זה. הצמידות הזו בין העצב היום לבין השמחה הגדולה כל כך. ואני מאמין שכן, זה כל כך מסמל אותנו. הערבוב והצמידות של העצב והשמחה מתאים לאופי המיוחד שלנו, לרוח שלנו. אנחנו יודעים לכבד את זכר חללינו וגם לשמוח בעצמאותנו ובמדינה שלנו. מבקש לשלוח מכאן חיבוק אישי לכל אחת ואחד מכם, משפחות החללים, ולשלוח ברכה חמה, קודם כל לבריאות, אחרי שנה כל כך מיוחדת שעברנו, ובהמשך לשמחה גדולה, יום עצמאות שמח לכולכם, תושבי בית יצחק שער חפר. תודה. אני דן כהן בן חיים ומרים כהן ז"ל, מוותיקי בית יצחק, אב לעינת, רונן וגילי, וסבא לתשעה נכדים. אני אלי כהן, בן חיים ומרים כהן ז"ל, ממקימי בית יצחק, אב לאלכס ז"ל, עירית ואורי, סבא לשמונה נכדים ונין אחד. אנו גאים להדליק משואות לאחווה הישראלית, לשיתוף פעולה חברתי, אכפתיות, רגישות, סבלנות וסובלנות לאדם באשר הוא. לערבות הדדית, לשותפות הגורל, היחס לשונה, לאחר ולבעלי הדעות המנוגדות, לכיבוד חיי הפרט בהתאם לבחירה אישית, לכיבוד ערכי היסוד של ייעוד המדינה היהודית, הסובלנית והמקבלת את היהודים מכל קצוות העולם. לחיי האחווה והשותפות, תרומה לתרבות בכפר בכל התחומים, בשאיפה לחיי תרבות, פריחה וגאווה על כל מה שההורים הקימו, לתפארת מדינת בית יצחק שער חפר, ולתפארת מדינת ישראל.
אז שמי אתה הילד תצטרף אל השמחה